שהקים ביחד עם אשתו נילי. ברוך אתה אדוני אלוהינו, מלך העולם, אשר קדשנו וקדושתנו וציוונו לקבוע מזוזה. אמן. רגל ימין. הפרויקט הזה הוקם הודות להרבה אנשים, אבל כמובן הקרדיט כולו הולך לנילי, אשתי. נרה, ראשי תיבות של נילי, אבי, רפואה איכותית, הוקם מתוך רצון לתת לציבור הלקוחות ריכוז של מגוון מקצועות הרפואה ברמה גבוהה ובמקום אחד. המרכזים הרפואיים הממשלתיים הם כבר לא אוטוריטה היחידה בתחום הרפואה בארץ, הולכת וגוברת. למה זה קורה? מה שקורה, חלק גדול מהטיפולים שהיו דורשים פעם בתי חולים, היום הפכו להיות אמבולטוריים. דהיינו, ניתן לבצע אותם בחוץ. ולכך יש יתרונות רבים, מאחר ו... מונחת שם ואף אחד כבר לא נוגע מזמן לפני כל הסרטים הפורנוגרפיים היה עוד משהו פשוט להתגעגע הכינורות המתוקים לא מנגנים לי לא אשקר לך שאצלי הכל בסדר אין שום פטנטים העולם נהיה כבר גיק אז בואי ונחזור לאינטימיות בחדר בשלט רחוק מביט רחוק את שוב לובשת לך שמלת קלה ואני כמים רבים נסער רק אם נאמין ודאי נצליח רק אם נאמין ודאי נגיע בימים של שר ברקיע כאש התמיד נפער יחד כל הדרך יחד לא אחרת יד ביד נושיט לטוב שעוד יבוא It's in the way you look, it's in the way you love, and I can see that this is
without her. Hail my prayer, 'cause I believe that you'll find me real, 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 real love. This is real, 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 real love. You give me that love, real love. You give me that love, real love. You give me that love, real love. You give me that love. This is real. לכם שמחה את לבכם אליי לפתוח לי רווחה. כמה טוב, כמה טוב שנפגשנו, מה אני בלעדיכם. יחד התרגשנו, כל זה בשבילכם. כמה טוב, כמה טוב שנפגשנו כאן פנים אל פנים, השירים שאהבנו, תודה על השנים. רגע לפני שנפרדים אוספים את השירים, בזמן שעוד יביא לכאן ימים מאושרים. יום חדש עלינו יאיר שמיים בהירים, וביחד עוד נשיר את כל השירים. אני בלעדיכם יחד התרגשנו,